שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם התחלנו להגדיר דטרמיננטים. מה זה דטרמיננטה למטריצה 1 על 1, למטריצה 2 על 2, ועכשיו נעבור לשלוש על שלוש עם הכנות לקראת המקרה הכללי. וגם, נענה לשאלה של הדוגמנית ונבין מה מסתתר מאחורי התשובה של גאוס לדוגמנית. אז בואו נתחיל. כן, הרגלנו, קודם כל, תזכורת. מה כבר ראינו? יש לנו A מטריצה מסדר N על N עם איברים בשדה F, אנחנו רוצים להגדיר התאמה, פונקציה, בין המטריצות לבין השדה. להתאמה אנחנו קוראים הדטרמיננטה של A, ומסמנים דט A או A בין שני קווים ישרים. במונחים של פונקציות דט או שני קווים ישרים, התאמה בין המטריצות לשדה. אז ראינו, המקרה של N שווה ל-1, A נראית מספר 1 בין שני סוגריים עגולים, הדטרמיננטה זה פשוט המספר שיושב בפנים. מה קורה במקרה של n שווה 2? יש לנו מטריצה מהצורה a, b, c, d למה שווה הדטרמיננטה? מכפלת אלכסון ראשי פחות מכפלת אלכסון משני a, d פחות b, c. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור למקרה הכללי, למקרה n שווה 3, אחרי זה יבוא המקרה הכללי. אבל נעשה הכנה למקרה הכללי. מה זה אומר? לא נשתמש יותר באותיות ABCD, אלא נשתמש באותיות שמאפיינות מטריצות כלליות, A1, 1, A1, 2 וכן הלאה. אז בואו נראה איך זה נראה. שוב, מטריצה ריבועית n על n, והפעם n שווה 3. הנה מטריצה מסדר 3 על 3 כללית, A1, 1, a 1, 2, A1, 3, A2, 1, 3 a 2 1 a 2 2 a 2 3 וכן הלאה. עכשיו אנחנו רוצים להגדיר את הדטרמיננטה של A במקרה של מטריצה 3 על 3. בואו נראה איך זה נראה. דת A, מאחר ואנחנו במטריצות גדולות נשים קווים ישרים, המטריצה כמו שהיא בין שני קווים ישרים. והנה איך זה עובד. אנחנו מסתכלים על השורה הראשונה של המטריצה, a 11 a 12 ו a 13 3. לכל איבר בשורה הראשונה נעשה שלושה חישובים ונכפול אותם. מה אנחנו כופלים? דבר ראשון, סימן. אם אתם זוכרים, במטריצות 2 על 2, הדטרמיננטה היה משהו פחות משהו. היה לנו מחובר עם סימן פלוס, ומחובר עם סימן מינוס. לכן, דבר ראשון, אנחנו קובעים סימן של המחובר. איך קובעים את הסימן? מאוד פשוט. עבור האיבר AIJ, הסימן יהיה מינוס 1 בחזקת סכום האינדקסים. אז אנחנו מתחילים עם האיבר הראשון, a, 11 ודבר ראשון שנעשה, נקבע לו את הסימן. מינוס 1 בחזקת סכום האינדקסים, 1, 1. אז 1 ועוד 1. מה הפעולה הבאה, מה החישוב הבא שאנחנו כופלים? מספר AIJ. כלומר, את מינוס 1 בחזקת 1 ועוד 1 נכפול ב-A, 1, 1, במספר עצמו. מה הדבר השלישי שבו אנחנו כופלים? דטרמיננטה קטנה יותר. מה זה אומר דטרמיננטה קטנה יותר? אנחנו מורידים את השורה האיית והעמודה והש... הג'ית. במקרה של האיבר שלנו, אנחנו נוריד את השורה הראשונה ואת העמודה הראשונה. נשאר עם דטרמיננטה, היה שלוש על שלוש, הורדנו שורה ועמודה, נקבל דטרמיננטה קטנה יותר, מסדר שתיים על שתיים. והנה לכם, אנחנו מחשבים דטרמיננטה באמצעות דטרמיננטה יותר קטנה. הנה, זו הדטרמיננט ה-2 על 2 שנשארה לנו ללא השורה הראשונה וללא העמודה הראשונה. עכשיו, את מה שעשינו עם A1,1 אנחנו עושים גם ל-A1,2 וגם ל-A1,3. שלושת הדברים שצריך לכפול, בואו נראה אותם. עוברים לאיבר הבא בתור. סימן ומספר מינוס 1 בחזקת סכום האינדקסים, 1 ועוד 2, כפול המספר עצמו. A1,2. ועכשיו במה כופלים? נכון, ניקח את הדטרמיננטה הקטנה יותר, ללא שורה 1 וללא עמודה 2. עם מה נשארנו? עם הדטרמיננטה A2,1, A2,3, A31, A33. ועכשיו נעשה את אותו הדבר עבור A1,3. מה נקבל? סימן מספר דטרמיננטה קטנה יותר. סימן מינוס 1, 1 ועוד שלוש, מספר, a 3, והדטרמיננטה הקטנה יותר. מחקנו את השורה, מחקנו את העמודה, ונשארנו עם a 1, a 2, 2 a 1 a 2. והנה זה מה שיש לנו פה. זהו, סיימנו לחשב עבור מטריצה מסדר שלוש על 3. שאלה טובה. עכשיו, תחשבו לרגע מה יקרה עבור n שווה 4. מה קורה? Mm. יהיה לנו ארבעה איברים בשורה, כלומר נצטרך לחבר ארבעה מחוברים. בכל מחובר מה אנחנו כופלים? סימן לא נורא, מספר לא נורא, אבל הדטרמיננטה הקטנה יותר, תחשבו, ארבע על ארבע, נמחוק שורה ועמודה, נקבל שלוש על שלוש. ארבעה כאלה, וכל אחד כזה, צריך לממש את כל הנוסחה שכתובה פה ארבע פעמים. וואו, זה המון המון עבודה. זה נראה לך מסובך. אתה צודק, זה באמת יהיה מסובך, אבל אל דאגה, אנחנו נטפל גם בבעיה הזו, שמאוד מסובך לחשב דטרמיננטים, ארבע על ארבע והלאה, לפי ההגדרה שמסתמנת כאן. אבל לאט לאט, צעד צעד, נסתדר. בואו נמשיך. עכשיו נראה דוגמה. ניקח מטריצה, שלוש על שלוש, ונחשב את הדטרמיננטה. כמובן, במקום האותיות דט, נשים קווים ישרים. יותר נוח להתרגל לזה ככה. מה אנחנו עושים? בדיוק את ההגדרה. מסתכלים על השורה הראשונה. לכל איבר בשורה, סימן מספר דטרמיננטה קטנה יותר. מתחילים מהאיבר הראשון. הנה הסימן, מינוס 1, 1 ועוד 1, כפול האיבר, 1, כפול הדטרמיננטה הקטנה. 5, 6, 8, 9, ועוד. את אותו דבר נעשה עכשיו לאיבר הבא בתור, 2. סימן, מספר, דטרמיננטה קטנה. סימן, מינוס 1, 1 ועוד 2, מספר, 2, דטרמיננטה קטנה. והשלישי, אותו דבר, סימן מספר דטרמיננטה קטנה. תמחקו שורה ועמודה, 4, 4, 5, 5, 7, 8. 4, 5, 7, 8. זהו, את כל זה צריך עכשיו לחשב, אבל דטרמיננטים 2 על 2 מאוד קל לחשב, בואו נראה את זה. מינוס 1 בחזקה זוגית זה פלוס, 1, קיבלנו 1, 5 כפול 9 מינוס 6 כפול 8. פה יש לי מינוס 2, הנה מינוס 2. 4 כפול 9 מינוס 6 כפול 7. 4 כפול 9 מינוס שש כפול 7. פלוס 3, פלוס 3, 4 כפול 8 מינוס 5 כפול 7. עכשיו נחשב כל אחד מהמחוברים בסוגריים, כאן יוצא מינוס 3, כאן יוצא מינוס שש, וכאן יוצא מינוס 3. אז יש לי 1 כפול מינוס שלוש, מינוס 2 כפול מינוס 6 שזה 12, 3 כפול מינוס 3 שזה מינוס 9. מינוס 3 ועוד 12, מינוס 9 שווה 0. הדטרמיננטה שמתאימה למטריצה הזו, יצאה 0. רגע, מי זאת המטריצה הזאת? נכון, הדוגמנית שלנו. הדטרמיננטה של הדוגמנית היא 0. נכון, זה בדיוק מה שגאוס אמר לה. פתרנו את התעלומה. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו מיוחד. שלושת החישובים שעשינו עבור מטריצה דטרמיננטה של שלוש על שלוש, הם בדיוק מה שעשינו במקרה של שתיים על שתיים. אבל שם לא עשינו סימן מספר דטרמיננטה קטנה. היה לנו מכפלת אלכסון ראשי פחות מכפלת אלכסון משני. אני אראה לכם שזה אותו דבר. בואו תראו. כש-n שווה ל-1, פשוט הגדרנו ש-data שווה ל-a, המספר שבפנים. עבור n שווה ל-2, כאמור, אמרנו שהדטרמיננטה תהיה אלכסון ראשי פחות אלכסון משני, a,d מינוס b,c. עכשיו, בואו נזכר במקרה של n שווה 3. עבדנו לפי השלבים הבאים. סימן, מספר, דטרמיננטה קטנה. בואו ניישם את ה... שלבים האלה על מטריצה 2 על 2. נבחר את השורה הראשונה, ולכל איבר בשורה נעשה את השלבים. בואו נראה. debt של a, b, c, d, הנה בין שני קווים ישרים. נסתכל על השורה הראשונה. יש לי שני איברים, לכן שני מחוברים. סימן מספר, דטרמיננטה. מתחילים מ-a. סימן מינוס אחד בחזקת המקום, הוא יושב במקום האחד אחד, לכן זה אחד ועוד אחד, כפול המספר, המספר הוא A, כפול הדטרמיננטה, בלי השורה ובלי העמודה של A, כלומר כפול הדטרמיננט של D. הפעם זה אחד על אחד, לכן אנחנו כותבים D ולא קווים ישרים. כבר אמרנו, קווים ישרים ב-1 על 1 זה מבלבל. עכשיו עוברים לאיבר הבא בתור, ל-B. עושים את אותו דבר, סימן מספר דטרמיננטה קטנה. מינוס 1, 1 ועוד 2, זה האינדקסים של ה b כפול המספר B, כפול הדטרמיננטה, בלי השורה ובלי העמודה של B, כלומר כפול הדטרמיננטה של המטריצה שבה יש רק C, ט' של המטריצה עם C. מה מקבלים מכל זה? מינוס 1 בחזקה זוגית זה 1, כפול A, כפול T של מטריצה 1 על 1 עם D. רגע. מה זה מטריצה 1 על 1 עם d? נכון, זה d, המספר שיושב בפנים. לכן מכל זה מקבלים AD. כאן יש לי מינוס עם 1 בחזקה איזוגית, לכן זה מינוס. כפול b, כפול d של המטריצה שיש בה רק את c. לכן מקבלים AD מינוס BC, שזה בדיוק מה שכתוב כאן. אז למה הגדרנו את 2 בתור מקרה מיוחד? אה, בגלל שדטרמיננטים 2 על 2 אפשר לחשב בעל פה בראש, אני רוצה שתזכרו את הנוסחה לדטרמיננטים 2 על 2 כמכפלת אלכסון ראשי פחות אלכסון משני, ולא את כל החשבון הארוך והמסובך שיש כאן. במקרה של 3 על 3 אין ברירה. במקרה של 2 על 2 עדיף לזכור את הנוסחה בצורה הזו. לכן מראש הצגנו אותה ככה. אבל... בסופו של דבר, יש רק הגדרה אחת עבור מטריצות n שווה ל-1, ואותה הגדרה אחת עבור n גדול מ-1. אז יש לנו רק שני מקרים, אחד ו-n גדול מ-1. כי 2 על 2 ו-3 על 3 בסופו של דבר, היה אותו דבר. סימן, מספר, דטרמיננטה קטנה יותר. נשבע לכם קצת מעיק להגיד כל הזמן דטרמיננטה קטנה יותר? גם לי זה נשמע מעיק. לכן בשיעור הבא, לדטרמיננטה הקטנה ניתן שם. ואז נוכל להגדיר את המקרה הכללי. לכן, בואו ניגש לשיעור הבא בשביל להגדיר מה זה אומר דטרמיננטה קטנה יותר. ניתן לזה שם, נראה דוגמאות. אז בואו ניפגש בשיעור הבא. ושימו לב למה גאוס אומר, אמרתי לך, הדטרמיננטה של הדוגמנית זה אפס. התעלומה נפתרה כולה. תודה רבה לכם.